שלום, הסרטון הבא יהיה על סדרות. זה חישוב גבול, האמת, ישיר, בלי יותר מדי אלמנטים של משפטים. התרגיל הוא חשב את הגבול אין שואף לאינסוף של 3 בחזקת n מינוס 1 חל k2 בחזקת n. אז אני אלך עומת להשתמש בזה שגבול של סדרה הנדסית. איך אני אעשה את זה? שימו לב ש3 בחזקת n מינוס 1 זה בעצם 3 בחזקת n כפול 3 בחזקת מינוס 1. עכשיו, ברגע שיש לי את אותו מעריך, אני יכול לעשות את 3 בחזקת n חלקי 2 בחזקת n, נכתוב את זה בתור 3 חלקי 2 בחזקת n. עכשיו, יש לנו את הדבר הבא. יש לנו פה בסיס, כן? Q, שהוא בערך מוחלט גדול מ-1. אם הוא גדול מ-1, והאמת שאפשר להגיד אפילו יותר מזה, הוא גדול מ-1, אז בסיס גדול מ-1, כאשר אני לוקח את המעריך ומשיף אותו לאינסוף, זה אינסוף. אז יש לי בעצם אינסוף כפול שליש, ואינסוף כפול שליש, זה כיה ידוע, אינסוף. אז זהו, כאן אנחנו סיימנו. הרבה, הרבה, הרבה בהצלחה.